הגעתי לייעוץ ב-NHH סנטר אחרי 7 מדורי גיהנום שעברתי עם תוספות שיער במשך קרוב ל8 שנים. כמעט כל שבוע, שבועיים הייתי חוזרת למספרה עם תוספות שנפלו לי. לא שמו לי אותם אף פעם. נכון, לא התאימו לי את השיער נכון. הגעתי לכאן עם מבחר רב של תוספות שיער, ייעוץ בשמיים, עבודה שאין מה לדבר עליה, כאילו אני בתוך מעבדה, ממש ככה. יצאתי מאוד מרוצה, רואים את התוצאות, יש לפני, יש אחרי. אני בטוחה שאני אגיע הביתה לא יכירו אותי, ואני בטוחה שאני לא חוזרת לכאן כל שבוע, שבועיים לשים תוספות שנפלו לי. מרוצה מאוד, ומקווה שהם נשארים פה לנצח, כי אני איתם כל החיים. תודה.